שהוא יכול להתרחש. כאשר אתה מבין שהוא מחויב להתרחש, אתה לא סובל. עוד פעם, הסבל אפשרי רק כאשר אתה חושב שהוא אפשרי. אתה אומר, תראה, אפשרי שאני אסבול, אפשרי שאני לא אסבול, לא רוצה לסבול. זאת אומרת, אתה יכול לסבול רק כשאתה חושב שאפשרי שתסבול. אבל אם היית מבין שמחויב שתסבול, לא היית רוצה לא לסבול, ואז לא היית סובל. אבל אין בזה שום בעיה, אני חושב להסביר. לא, גם אם זה מחויב, אני אמשיך לסבול. אתה לא הבנת מה זה מחויב אפילו, מה זה מחויב? טוב לך אגב, נגיד, סובל מזה? כן, זה אפשרי שלא יחד לי אגב. זה מה שאמרתי, שאתה חושב שאפשרי שלא יחד לך אגב. אבל אם היית מבין, מחויב שיחד לי אגב. אין אפשרות לשחד. כן, אז בואי, לפה שאני אומר שלך. זה מה שאמרתי, שלא הבנת מה זה מחויב. אבל אם היית מבין, אם אספת הוא גלגלים, היית מבין, מחויב שאני אסבול. שאני אסבול, מה אני יכול לעשות? שותק, אין מה לעשות, מחויב שאני אסבול. נכון? אם... זה לא יעלים את הסבל. לא יעלים את זה שאתה סובל. לא אכפת לך שאתה סובל, אז אתה כבר לא סובל. לא אכפת שאני סובל. כאילו סובל. לא אכפת? אתה מקבל תחושה. בתוכך זה לא משנה לך סובל או סובל. אתה כבר נמצא... זה בסדר, סובל. ככה, סובל. זה תואר אותי לא... למה קשה לכם להבין את זה? החוויה האקזיסטנציאלית של הכאב יותר גדולה מהתיאוריה שבסוף בסוף אני מבין משהו. בכלל שכואב לי, שכואב לי, אני בכלל מסוגל לחשוב בכלל. נכון, מה זה אומר? אתה בתוך הכאב. אתה צודק. ולכן אתה מחזק את מה שאני אומר, שתמיד תסבול, כי שום מחשבה לא תוכל לעזור לך. זה בדיוק מה שאמרתי. מה עזור לי אם אני יודע שזה מחויב? גם אם אני יודע שזה מחויב, ואני אבין מה זה מחויב. אני אענה לך. לא. כשתסבול זה לא יעזור לך. אבל כשתסבול טיפה פחות, אז זה שאתה מבין שזה מחויב, זה עזור לך לסבול פחות. לא הבנת? הבנתי. אני מסביר את החוקיות של המשחק. זה לא משנה. יש חוקיות. בוא נתחיל עוד פעם, בוא נתחיל בפשיטות. יש חוקיות של המשחק, החוקיות היא כזאת. אתה לא רוצה לסבול, זה בדיל שאומרים אתה גם לא נהנה. לא נהנה, לא סובל. נמאס לך. תחפש את המוחלטות, לא תסבול, לא תהנה. תגידי לעצמך עכשיו, לא רוצה יותר לסבול, נמאס לך? זהו, סופי, לא רוצה? אני שואל, את לא רוצה? לסבול יותר. מה סלח? לא בטוחה. אני לדוגמה, נהנה מלסבול. אני, אם אומרים לי, אתה רוצה לוותר, אני אומר לו, רוצה ככה לשאיר. כאילו, זה לא, יש הרבה דברים לא כיפיים, אבל אף על פי כן, אני רוצה את זה יותר מאשר. שמעתי על זה, וזוכר לסבול בזה. יפה. הנה, בחור פי כן. קראת. למה אתה חושב שאני כלואים בראתי אותך? כי אני מזוכיס. רציתי שיהיה אחד שיציק לי. אמרתי, בוא על זה, מציע לו איזה ציק לי. לקטר וזה, כן. אבל זה נכון, זה כמו שאתה אמרו לי... עכשיו אני מסביר אותם, אני מסביר אותם. רגע, לא, שנייה. לא, לא, אבל זה לא מודע עד הסוף, כי אם הייתם מודע עד הסוף, זה מתהפך לך. עכשיו, לטובה. יש לשתיקה, עכשיו שנייה, סתכלי. אני שואל אותך, את לא, מה את רוצה? את לא רוצה יותר לסבול? אני רוצה לא אכפת לי, את רוצה משהו? מה את רוצה? מה את רוצה? אני נותן לך עכשיו מה שאת רוצה. אתה רוצה לדבר לסבול? את מוכנה הכל לתת למה עם זה? הכל סגור. אני לא שקל את זה שם. הכל? כי את אומרת, כי אם אומרים לא מוכן לסבול, זה לא שאני לא מוכן לטוב. לא, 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 שנייה. לא, אני אומר לך מה לעשות. לא, אם הוא אומר לך, מוכנה גם לוותר על הטוב. נגיד שאת לא מוכנה יותר לסבול. אני אומר לך מה את צריכה לעשות. את צריכה לשבת עם עצמך, לא משנה מה קורה לך, לשאול את עצמך. האם באמת מוחלטת זה ככה? אם תעשי את זה, 3 שניות נעלם לך כל הסבל. לא משנה איזה סוג. נגיד שאתה סובל ממשהו, נגיד שהוא כואב לך אגב. אתה אומר, אני עכשיו לא מוכן לסבול, לא אכפת לי מה יקרה, לא מוכן לסבול. אין בעיה. שאל את עצמך, אני סובל? זה המחשבה. למה אמרו לי שאלה אחרת?
רגע, תנסי להבין אותו באופן מוחלט. הסבל ייעלם לך. לא משנה מה. תגידי, אני סובלת? או, הנה מזגן. מה זה מזגן? את תעלמי והמזגן ייעלם והסבל ייעלם. זה 100% הצלחה. עובד, תבדקי. גם לא יש משהו לעבוד הסחר. כן, לא רגע לך. כי לא, זה משהו אחר. אני רוצה להסביר. עכשיו, למה השיטה שלו לא עובדת? למה הוא עובדה עובדה מצוין? עכשיו, היא עובדה כל כך מצוין. עד כדי כך. שהוא בא לפה לספר לנו על זה. מה קשור? זה לא קשור לזה בכלל. עד כדי כך, שהוא אפילו לא מבין למה זה קשור. בסדר. בוא נגיד, בוא נגיד לך מה אתה חושב. אני שיקולת לי, בוא נגיד... רגע, למה השיטה שלו לא עובדת? אפילו לא שמעת אותה. לא משנה מה השיטה. בסדר. לא, אבל יש לי שיטה לי עבדה רצינית. בוא נגיד עכשיו אני... עבדה, זאת הבעיה. היא תמיד עובדת. בוא נגיד עכשיו אני איך הורידו לי רגע, אז אני התבייס, 20 שנה, 100 שנה, עד שאני אשלים. נכון? אבל זו עובדה קיימת, נכון? אז למה שאני לא אשלים איתה? כי לא, כי עובדה קיימת. אז אותו דבר כאב, אותו דבר... טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. יבוא בן אדם ויגיד, תראה, הבנתי כמו שהייתה בחורה חכמה, שאמרה לנו שהגיעה להבנה רצינית שאף פה לא יש שלמות. אז אמרתי לה, את מבינה את זה בשלמות? היא אמרה לי, לא יודעת. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. למה ההבנה שהאדם מבין שאין שלמות, למה זה לא משחרר אותו מהסבל? כי לכאורה, אם הבנתי שאין שלמות, אז למה אני מצפה לשלמות? הבנו? אם אני מבין שאין שלמות, אז למה אני מצפה לשלמות? אתה לא מבין את זה באמת. אז אסביר, לא, כי זה לא נכון. כי זה לא נכון, כי יש שלמות. איפה? בכלום. מה זאת אומרת? אתה לא מוכן להשלים עם זה שאתה סובל, כי יש לך את הדרך מילות לכלום. מעבר לזה אין, אבל יש דרך מילות לכלום. זאת אומרת, אתה לא מוכן לקבל טוב, מחויב המציאות שאני אסבול, כי זה לא מחויב המציאות, זה אפשרי, יש את הכלום. זאת אומרת, אם אני קיים, מחויב המציאות שאני אסבול, אבל יש לי את אופציה להיות קיים. את לא רוצה להיות קיים, תבדקי משהו מוחלט, ואת נעלמת. מה הבנת? שאם אני רוצה להפסיק לסבול, אז לשאול באותו רגע, למה אני סובלת? אם את רוצה. מה את אומרת על זה? את באה אומרת, אני לא רוצה לסבול, אני הסברתי לך איך. שאפילו עכשיו, כאילו, כל השיחה הזאת, אני מרגישה שאני גם משקרת, אני לא באמת סובלת. זה בדיוק מה שאני טוען, שאת לא באמת סובלת. נכון? אז כאילו סובלת, כאילו מה, אני אשעמם לי, בוא נגיד שאני סובלת, יאללה, סובלת, שאלה, יש תשובה. אבל משהו כאילו משכיח את זה כל הזמן, ואז... נכון. ממש מאמינה שאני סובלת. נכון, זה מה שאמרתי, תחזרי לאיפוס, שאני אצלך רגע, מה האמת? אין כלום, לא סובלת ולא סובלת. עכשיו אני אחדד את זה עוד פעם ונסיים, אסביר עוד פעם. העניין הוא... שאם אתה חושב שאלוהים הוא טוב, או שהמציאות טובה, זה בסדר. אבל אם אתה חושב שהוא רק טוב, או רק, שהמציאות רק טובה, דפק על עצמך. כי בעצם, הפרדת את עצמך מהחצי השני. זה העניין. למה זה מחויב? עכשיו, אני, מה שאני מסביר לך, שבשורש יש טוב ויש רע. תמיד יהיה לך טוב, תמיד יהיה לך רע. הכל הכי טוב, כי הכל זה אתה רוצה, והכל זה הכי גרוע, כי שום דבר אתה לא רוצה. הכל הכי טוב, כי אתה אלוהים, רוצה את הכל. הכל הכי גרוע, כי אתה כאלוהים, לא רוצה את מה שאת רצונך. זה שניים קיימים תמיד. ומצד נוסף, גם אין שאלה. כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה סגור, אם אתה מבין את זה... אתה יכול להסביר את זה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה? אין הבדל. מצד אחד, כל מה שקורה זה רצונך כאלוהים. כל מה שקורה זה רצונך. נגיד שכאב לו אגב הוא מתלונן, אל תגלי לו, זה את, אחראית. נכון, למה חשבת שכאב לך אגב? נכון, התחלת לקלוט. עכשיו, מצד שני, אם יבוא להאשים אותך, גיד לך, למה את גורמת שאיכה בידה? אז
תגיד לו, תקשיב, אני עולה עם כך, אני רוצה. הוא אומר לך, תראי, תעזרי לי, תעזרי לי, תגיד, תקשיב, אני אלוהים לא רוצה לעזור. בסדר? עכשיו, האכזריות הזאת היא הדבר הכי יפה בעולם. למה הדבר הכי יפה בעולם? כי אלוהים עושה כי ככה הוא רוצה. לא אכפת לו אכזריות, לא אכפת לו רחמנות, לא אכפת לו טוב, לא אכפת לו רחמנות. ככה הוא רוצה, ככה הוא עושה. וזה הכי חכם והכי טיפש. כאילו, מה? אתה לא מתחשב? לא, לא מתחשב. תראה איזה חכם, או תראה איזה טיפש. זאת אומרת, כשבן אדם מצליח להיות אכזרי, בעצם בסופו של דבר, אתה יכול לנתב את האכזריות הזאת כרחמנות על עצמך. איך? מה זאת אומרת? מי שלא מסוגל להיות אכזרי, לא מסוגל לאהוב את עצמו. זאת אומרת, אם אתה מסוגל להתאכזר, אז אתה מסוגל בעצם גם להפנות את האכזריות כלפי עצמך. מה זאת אומרת? שאם נגיד כואב לך, אני אלוהים, ככה אני רוצה. אבל זה אכזרי, כי תראה כמה הגוף סובל. ככה, תראה כמה הנפש סובלת. תראה, אני בצמצום. אבל ככה אני רוצה, שזה כאילו שיא האכזריות. אבל אם אתה מצליח להשלים עם זה, אם אתה אומר, אם אתה מצליח להזדהות עם האכזריות הזאת, אז זה הפך לך לטוב. אז זה כבר רחמנות, כי בעצם ריחמת. כי היה לך משהו מאוד רע, שאמר לך, אני רע, אני רע, אני רע. אמרת לו, לא, אני אתחזר אליך, אתה לא רע. אתה לא רע. אתה אומר שאתה רע, אתה לא רע. למה הוא מקבל? אה? יש רחמנות, ואני הייתי מגדיר את זה כי הוא מקבל. אני אסביר את זה עוד פעם. באה לך מחשבה, אומרת לך, תקשיב, החיים שלך רעים. באה מחשבה, אומרת לך, החיים שלך רעים. ואז, מה המחשבה הזאת רוצה? שתרחם עליה. שתכיר בה שהחיים שלך רעים. אז אתה אומר למחשבה הזאת, המחשבה שאומרת לך החיים שלך רעים, אתה אומר לה, תקשיב עד הסוף. אתה אומר לה, לא, את אומרת שהחיים שלי רעים, החיים שלי לא רעים. אני אתחזר, אני אגיד שהחיים שלי לא רעים. המחשבה אומרת, אבל תרחם עליי. אני אומרת לך שהחיים שלי רעים, אני אומרת לך שאני סובלת. לא, אני אתחזר, ואני אגיד, אני לא סובל. ככה אני רוצה, זה טוב. אז את מתחזרת למחשבה. כי הגוף שלך אומר, אני סובל, אני סובל, את אומרת לו, לא. אתה אומר שרע, אני אתחזר אליך, אני אגיד שזה לא רע, זה טוב. אז מה קיבלנו באכזריות הזאת? קיבלנו בעצם את הרחמים, כי את מרחמת עליו. כי הוא מנסה להשמיד את עצמו, ואת מתחזרת עליו ולא נותנת לו להשמיד את עצמו. ראינו? מה שבאתי להגיד, שהאכזריות, כשאמרתי לך, כשעשיתי לך מולו, הוא יגיד לך, למה כואב לי? כי ככה אני רוצה. תרחמי עליי, כי ככה אני רוצה. אם את תצליחי להגיד את זה לא, אתה רק כך תוכלי להגיד את זה גם לעצמך, כי כואב לי הרגל, ככה אני כאלוהים רוצה. אבל למה? ככה אני רוצה. זה האגו שלי, ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. זה, אתה מבינה? עכשיו, מצד שני, יש גם את ההיפוך. זה, הבנו את הנקודה הזאת. זה כאילו שיח אכזריות. מה, אתה לא מרחם? עכשיו, אם אתה מרחם, אז אתה אכזרי. כי אז בעצם נתת מקום לרע. כאילו אם נגיד מישהו יגיד לך, נגיד שמישהו יבוא לבן אדם ויגיד לו, כן, אבל מה, אתה לא מרחם על העולם, אבל תראה כמה סבל יש בעולם. עכשיו, אם אתה מרחם על המחשבה הזאת, בעצם נתת קיום לסבל שיש בעולם. אבל אם אתה אומר, לא, ככה רציתי, לא מרחם. אם אני לא מרחם, אם אני כאלוהים לא אכפת לי שיש סבל בעולם, אז זה הכי טוב. אופציה שנייה.